הוא המנחה הכי מוכשר והכי אהוב שיש בישראל. הוא לא אוהב לבוא להתראיין, הוא לא אוהב שמציקים לו, אבל בכל זאת הסכים. אחרי שהתחננתי בטלפון, אמרתי לו, בבקשה, תבוא לתוכנית שלך, יהיה לך טוב, תבוא, תבוא. אז הוא נאתר והוא כאן כדי לענות בפעם הראשונה בטלוויזיה על השאלות המורכבות ביותר שעומדות בינו וביני כבר שנים רבות. אני מאוד מעריכה את זה שבחרת להגיע לתוכנית שלי. תודה רבה, עודד מנשה. שזה יעזור לי בבית, שיהיה לי פלוס, תני לי, תפנקי אותי על זה. אנחנו נחשוב על זה. הרבה שאלות יש לי, הכל כאן כתוב נורא יפה, אבל בוא נתחיל לדבר. כולם מכירים אותך כמנחה ואיש טלוויזיה, אבל היו רגעים בחיים שלך שאמרת, וואלה, אני בכלל לא יודע איך נקלעתי לסיטואציה הזאת. מה, היית בתיאטרון צהל, אולי היית בוחר בקריירה יותר של משחק, אולי למרות שאתה משחק פה ושם, אבל אולי היית מתמקצע רק בזה, או אולי בכלל אתה אומר, מה אני צריך את כל השואו הזה? כי אתה הרבה יותר ביזנס, ולא יודעים את זה עליך. אני יודע שבבית ספר היה לי איזשהו סיפור על עצמי, שאני לא כמו אחרים מוכשר בהמון דברים. ידעתי שאני מוכשר, רק הייתה לי איזו תחושה שבזה אני טוב. אולי אני טועה, אבל חשבתי ש... למדתי, הייתי תמיד בסדר, הכל היה בסדר, אבל לא הייתי... זה לא היה הפורטה שלי, שאר הדברים, כמו פיזיקה או כימיה או שאר ההיסטוריה, היה הכל בסדר. ופה הרגשתי שזה הצד החזק שלי. שלא כמו אחרים, אין לי הרבה אופציות. זה, מזה אפשר לעשות טוב, גם לעשות טוב וגם להרוויח טוב וגם ליהנות מטוב וגם להתפרס. זה מה שיש לי. זה משהו שאתה תשמח עם לאחד הילדים שלך, מוריין עכשיו, אחד הילדים של אחד הילדים יהיה את זה, או תתבאס? פעם הייתי אומר, למה לא? אם הוא טוב בזה, ויש לנו ילדים שיש להם את זה, אנחנו יודעים, לכאורה זה כאילו, זה טבעי. תמיד אמרתי, אדם טוב בגיטרה, טוב בפיזיקה, טוב שילך עם מה שהוא רוצה לעשות. אתה לא יכול להכריח אדם לעשות מה שהוא לא רוצה. אז הייתי אומר לך בפירוש, כן. היום, כשאני יודע מה העולם הזה מביא איתו עוד, איזה תופעות לוואי יש לדבר הזה, צריך לחשוב פעמיים. אני בא מעולם של, שזה היה הכל, והיום זה לא הכל. אז אם להם לפחות תהיה את האפשרות לראות את זה בפרספקטיבה נכונה, אז הם ניצחו טוב מאיתנו. אם כבר נגעת באמונה, אז בוא נדבר על אמונה. כל הזמן שואלים אותי, איך אתה הגעת בכלל לכל הקטע האמוני? כאילו, לא היית, לא הצטיירת כאיזה מאמין גדול או משהו כזה, לא היה לך איזה סממנים מסורתיים או משהו. איך הגעת לזה? בגללך. האישה שנתת עם מדי, היא אשמה. לא, כנראה שזה היה בקי, אני לא יכול להגיד שזה, אי אפשר להגיד שאדם שרק לי בחוץ, הרי אם זה היה ממש אפס, אז לא היה מי לעבוד. אבל זה באמת התחיל, היה יותר הובלד בהתחלה, וזה היה בארבח יותר הקטע הרוחני. יש איזה אירוע ספציפי שאתה אומר, בנקודה הזאת זה השפיע עליך, או פה זה קרה, או שעצם ה... אני חושב שהחתונה שלנו. חתונה, יום החתונה, הרב שחיתן אותנו. באמת, משהו שם קרה ביום הזה, זה שם נזרע הזרע. הוא לא... והרגשנו שיש שם... החופה הזאת איתו, הוא כאילו עם העיניים, והיום הזה באמת עשה משהו. מה הרגשת בחופה? אני יודעת, אבל בוא נספר, מה הרגשת בחופה? קודם כל, בוא נספר שאחרי החופה רצינו לברוח, כי הרגשנו שהגענו לשיא. אני מעולם שאני בא, החופה זה התופעות לוואי של החתונה, זה צריך לעשות וי, בוא נתקתק את החופה ונתחיל לחגוג את המסיבה. והשקעתי באיזה שירים נשיר, ומה נעשה, ומי יבוא, ומי ירקוד, ואיזה תזמורת תהיה, ואיזה אומני, וכל הדברים האלה היו העניין, המסיבה האמיתית, והחופה זה הטקס הדתי ש... מה לעשות, צריך לעשות וי עם זה, ועושים את זה 20 דקות, או שורים את הקוס, והולכים הלאה. מעולם כזה אני בא. המצחיק הוא שהחתונה הייתה בדיוק הפוך. זאת אומרת, אני באתי לחופה הזו, באמת באווירה הזו, ופתאום החופה הזאת עם אותו רב, אני לא יודע מה, טלטל את נשמתי, ופתאום האחדות הזאת, ההקפות, הברכות שלו, נחנקנו מדמעות, זה היה מרגש, שבאמת הרגשתי שזה השיא. עכשיו, כמו שנעשה עכשיו, אנחנו מקלקלים את הרגע הזה. אוקיי, עכשיו עוד מסיבה, עוד מוזיקה, עוד ריקודים, זה לא התאים לרגע הרוחני הזה. ושם נזרע הזרע, אני חושב, שהבנתי, טוב, יש פה משהו. ויחד איתך, וזה שאת גם הרגשת את זה, וכי את גם יותר הולכת, אני יכול לחשוב על זה, עד שאני אעשה צעד מעשי, ייקח זמן. ואת זזת עם זה, ובאמת, עם הזמן גם באו עוד מורים ועוד אנשים שקראתי, שמעתי את הדיסקים שלהם. אני אמרתי, טוב, אין לי, אני לא יכול להתווכח עם מה שהוא אומר, הוא אומר דברי טעם. יש איזה משהו שאתה מתגעגע אליו? מהחיים של פעם, מהחיים שחיינו פעם, הרי בכל זאת חיינו
יחד גם חיים לא דתיים, שנים רבות. היינו הולכים הרבה לעוד סרטים והופעות, אהבתי את זה מאוד, זה אנחנו עושים כמעט פחות. עכשיו לא עושים כי יש קורונה, בוא. אוקיי, אבל טוב, נראה אופי כללי, נכון. היינו הרבה הולכים להופעות בסרטים, והיינו טסים לחול, היינו מחזות זמר. אבל אז אני אומרת לך, בוא נטוס לחול, אתה אומר לי, לא מעניין אותך, לא מעניין אותי, אני אומרת לך, בוא נלך לקולנוע, אתה אומר לי, לא, אני לא רוצה את זה. אני אסביר לך, אני אסביר לך. אז לטוס לחול, זה גם לאכול בחול. היום לטוס לחול, חפש חב"ד. היום לטוס לחול זה לא כמו שלטוס לאז, אתה באמת חי בחול. אתה למועדון הזה לא תלך למועדון הזה היום, כן? אנחנו לא הולכים למועדונים כאלה, ולא הולך ל... ואיזה הצגה אתה הולך לראות? מה, בהצגה שאני יכול לראות? אז בעצם זה לנסוע לחול ולא לנסוע לחול. אתה אוכל עם... אתה לא אוכל בחול, אתה רואה הצגות מחובסות בחול, אתה הכל כבר, אז תיסע לירושלים, שם הכל מושלם בשבילך, יש לך את המסעדות הנכונות, את המקום הרוחני שאתה אוהב, גם את הגש... כאילו יש לך את הכל, שמה לטוס לשם ובסוף לחיות שם כמו פה. נכון. אז אין טעם בחול היום, אבל עוד פעם, להתגעגע לנסוע לחול בז'אנר הקודם, שאתה באמת נוסע לראות הופעות, לראות הצגות, זה דבר שאולי קצת חסר, אבל אתה יודעת מה, אני אומר את זה כי אומרים את זה, אבל לא חסר. לא באמת. לא באמת חסר, כי אני לא חושב כמו כך, באמת פחות מעניין אותי. ראינו סרט לא מזמן, לפני חצי שנה. טולטלנו איזה חודש אחרי. סרט מדהים, צריך להגיד שהסרט היה מדהים. ואני העניתי ממנו עוד, אבל אני ממש, בגלל שאנחנו לא רואים הרבה סרטים, אנחנו כבר לא רגילים, אז הסרט הזה טלטל אותי חודש ימים, אני כבר חשבתי עליו, אני כבר, הגוף שלי, הראש, לא מוכן לקבל את ה... וואו, איזה את זה, זה היה לאווינג פבלו. נכון. נכון, נכון. הנפש כבר לא יכולה להכיל את כל זה. מה שראינו שם. זה היה קשה. ממש הלכתי עם זה הרבה זמן. אני לא יודע אם אני יכול לראות סרטים היום. יפה. אני לא בנוי לזה כבר. כן, הנפש קצת במקום אחר. בוא נדבר על הסממנים החיצוניים. יש לי כיפה, סוף סוף, אחרי הרבה שנים. יפה, אחרי הרבה שנים. ציצית לא היה לך בעיה, אמרת, אני שם כי זה בתוך מכנסיים, לא רואים. זה כבר הרבה שנים. נכון, זה הרבה שנים, אבל כיפה לקח לך המון זמן. כן. כבר הילדים בבתי ספר חרדים, כבר הבית מתנהל כבית דתי לכל דבר. אני עצמי, בכל התפילות. כל התפילות, לומד תורה, כל יום. כל מה שבתוך הבית, בתוך בית כנסת, שום בעיה. אבל לצאת החוצה, למקומות שבהם אני נמצא, אין לי, לא היה לי כוח להתמודד עם זה. מה? חזרת בתשובה? אתה דתי? אתה דתי? אתה דתי? אתה דתי? לא? מה? אתה דתי? מה אתה רוצה ממני? כאילו, היה בזה איזה משהו, מזה... זה הפלומבס האחרונה. וגם עכשיו בוא תדבר עם אנשים. מה אתה, כיפה, מה, חזרת בתשובה? מה אתה דתי? מה אתם דתי? אין לי, עכשיו אני אדם, אדם פרטי, הוא בא, מכיר 100 אנשים? בוא נאמר, כמה אנשים אדם מכיר שהוא עובד באורך דין, או עובד בחלות בגדים? אז זה מכיר, חברים שלו, המשפחה שלו, 50, 100, 200, 300, גמר עם זה. מודיע לכולם, חבר'ה, תקשיבו, אני זה, סוגר שיחה עם כולם, שם. אני עד היום מפגש עם אנשים, מה? מה נהיה? מה שמעתי? עכשיו, לא היה לי כוח, לא יודע, זה צריך להתמודד מזה, בייחוד גם עם אמא שלי, שהיא אמרה רק, תישאר כמו שאתה. מבחינתה, כל עוד היא רואה אותי כרגיל, אז הכל טוב. אני לא רוצה לספר שאני קם לנץ ואני מפלל ולומד גמרא, לא, אז זה, לא, זה היא לא מתמודדת, אבל עם פאות או עם כיפה או עם ציצית, היא תתמודד. וזה זה עדיין מפריע לה, שהילדים הולכים, יש לנו ילדים עם פאות, בוא נדבר על זה. היא רואה את זה, זה מבאס אותה. עכשיו, אני אוהבת אימא שלה, אני לא רוצה לבאס לה. למה, היא אומרת לך משהו? מה, היה פעם סצנה מאוד גדולה, היא ממש עם, רק לא פאות. רק תוריד, מה היא? לא זוכרת שדיברנו על זה, ואנחנו ביקשנו ושמנו מחר אוזן. זה ממש דיקה אותה. ממש, זה מפריע לה מאוד, אני לא יודע למה. אולי זה בתוכי שיוצא אצלה, אני צריך להתעסק עם עצמי. הרי הכל אצלי. אבל היא דיקה אותה, ואני רציתי, רוצה עדיין, שאיך אומרים, בגלל זה אין לך זקן לצורך העניין, או כי אתה פשוט לא אוהב את זה אסתטי? זקן נסתיק הרבה אם זה מגריד לי, זה לא זה, הרי זה לא, מותר להתגלח עם מכונה, זה לא, אני לא עובר על הלכה בזה. אז למה לא? הזקן קצת מגרד, הוא גרוך, הוא לא מסתדר עם זה, אני בשלושת השבועות הולך עם, יש זמן שאני, אנחנו כן מגדלים זקן, אני מגדל זקן, אבל לא יודע, אני משתדלת לא לגדל זקן. כן, אתה פחות, אני יותר. אני לא יודע, אני לא מסתדר עם זה כל כך, יכול להיות שאני אעשה זה תקופות, אבל לא גם וגם כל עוד אפשר להתגלח עם מכונה, וזה בסדר, אז למה לא? מה זה משנה? גם זה דוקר לך, אמרת. לי כן, אני אפשר, אני שואלת אותך. אני שואלת אשתי, מה אני לא רוצה? אני שואלת גם שאלות. גרנו ברמת שרון, וזכינו להיות קרובים לרב אדלשטיין, זצ"ל. נכון. למרות שתמיד יש לנו את הרב יובל, ויש לנו את הרב שמלווה אותנו וזה, אבל באמת זכינו להיות בקרבתו של הרב אדלשטיין. תקן אותי אם אני טועה, אבל אני חושבת שהרבה מהמהלכים הרוחניים גם קשורים אליו.
טוב, האיש היה צדיק, אין ספק, ראינו את זה בכל רמה חבריו, אני לא ידעתי בהתחלה את גודלו, לא הכרתי אותו עד כדי כך, התפללתי במבואה של רבת השרון כל יום איתו, והבנתי שהוא הרב, אבל לא התרגשתי מזה כמו שאני אמור להתרגש. והייתי עומד לידו, ובברכת הכהנים, אלי איזה חבר שהלך מתחת לתלית שלו, אז גם אני פעם אחת ניסיתי. זה לא אתה היית, התחלת את הדבר הזה? התחלתי את זה יחד עם עוד חבר, עשינו את זה ביחד, כאילו, כי ראיתי את זה במקום אחר, עם רב אחר. ועשינו, וזה נורא רגש אותי, ופתאום זה הפך להיות איזה מין הביט קבוע כזה, הרגל קבוע, והייתי רואה שכל פעם שאני הולך אליו, החיים שלי משתנים ביום הזה, היום נפלא, כאילו, יום שונים מתחת ליד שלו, יש לי יום, חבל הזמן, ככה התחלתי להאמין בזה. וכל פעם שהייתי בפגישות, הייתי מרניח ברוקר לפרים הרב, ושעשינו את היד בברכת הכהנים, אני יוצא לדרך, וכך זה היה. יום אחד היה לי פגישה חשובה, סיפור אמיתי, באתי ואחריו, אמרו לי, הוא חולה, הוא נשאר בבית, הוא לא מתפלל, הוא הלך, הוא לא היה. אני קשרתי לבטל את הפגישה. אמרתי, אני פגישה כזאת חשובה, לא עושה ביום שהרב לא מברך אותי. גדול. והרב הזה יראה לנו דברים, ותמיד אצלנו, וכל מה שדיברתי איתו, תמיד הוא אמר לי דברים שקרו, כאילו בעצם כל מה שהוא אמר, גם אם זה נשמע תמיד מוזר, ולמה הוא אומר את זה, אחר כך אתה מבין שכל מה שהוא אמר היה מדויק. ובעצם אני אגיד לך יותר מזה, כי אימץ ולא היו לי ספקות בחיים, וזה אולי דבר טוב ולא טוב. כי הרבה פעמים שהייתה לי זה שזה צומת, הייתי שואל שאלה, מקבל תשובה ברורה, וגם הייתה מתבררת כנכונה. ואז אמרתי, בוא נה, איזה יופי, כל מה שיש לי איזה צומת, אני הולך לרב, והוא אומר לי מה לעשות. אבל זה לא פשוט. זה דורש ענווה באיזשהו מקום. בטח בשלבים של התחילת התשובה, שאתה עוד לא ב-100% מבין, אז בהתחלה באמת באתי בשאלות, לא באתי בענווה מלאה, כי עוד לא לגמרי הבנתי מול מי אני עומד, גם אני לא הייתי במקום כזה. אבל עם הזמן שהתפללתי והייתי שם וראיתי דברים, הייתי גם מסיים תפילה והייתי רואה ש-200 איש מכל רחבות הארץ באים עומדים בתור כמו קופת חולים. אמרתי, טוב, היום, מחר, אותו דבר, כל יום אני מסיים, מוריד את התפילים, ובחוץ עם בית חיים בכנסת, יושבים 200 אנשים, ואני גם לידו, אני שומע את השאלות. ושאלות כאלה, אני מציץ, כאילו, כולם, אני בסץ, מה אתה אומר? הוא אומר, לא בדיוק, לא צריך הפלה, זה בריאה, הכל בסדר. והם באים להודות, אשתי לא מתחתנת. 4 חודשים, הבת שלה מתחתנת, עוד 4 חודשים היא תתחתן. אל תדאג. תודה רבה, רבה, התחתנה. הייתי רואה ניסים, שם הבא כל הסיפור של הניסים. הייתי רואה נס, שומע את השאלות, ואנשים חוזרים, התשובות. כאילו, ראיתי במו עיני האדם שמקפל את הכפילים שלו, ואומר, תשקיע במסעדה, זה יצליח. ככה, לא יודע. וככה זה היה קורה. ואנשים לוקחים את זה ככה, ובאמת גם זה משפיע. והתחלתי להבין שהאיש הזה הוא לא איש רגיל. אז עם הזמן גם אני הורדתי ראש ובאתי לשאול שאלות, וגם אני התפעמתי ונפעמתי ממה שהוא אומר. בוא נדבר על הגמרא. כן. מה זה עושה לך? מה, אתה יודע, בהתחלה שהיית אומר שאתה הולך ללמוד גמרא, הייתי רואה אותך הולך אחרת מאיך שאני רואה אותך הולך היום. נכון, שבהתחלה נחזור לרב אדלשטיין, היינו מתפללים איתו שם בבוקר, ותמיד שכנעו אותי, כי ב-9:45 מתחיל שיעור גמרא, ברמת השרון נדבר. שחברנו, נגיד את שמו, אלעד קופרמן היה לומד שם, שהוא חבר שלי בטלוויזיה. הוא גם מאלה שבסוף נכנעו לאמונה. והוא היה לומד שם איתנו, זה מורה שלימד, רב שלימד שם, והייתי שומע בסאונד את האמר את הגמרא. עכשיו, אנחנו באנו מסיפור על מידות, על מסילת ישרים, מכתב מאליהו, רב דסל, כאילו דברים כאלה. בסולם. בסולם, אשלג, קבלה, זה מדליק. עוד פעם, זה נשמע טוב, פחות סוד, יש פה משהו בסוד. וגם, באמת הפעיל אותי, אני בהתחלה. ואומרת הגמרא, השור, והפרה בהיריון. מה זה מעניין אותי עם הפרה בהיריון, לא בהיריון, לקחו אותה עם מגזי וזה, חתך ושווה וחצי. רב שמואל, נראה לי לא רציני. לא יודע, נראה לי פרימיטיבי, זה באמת אמרתי, זה כבר לא. והרב הזה שאומר לי, תלמד גמרא, קורא אותי לומד זה דברים, גם גמרא. אני לא רוצה להגיד לשמה גמרא, אני בחיים לא אלמד, זה כבר באמת. לא מדבר עליי. לא מדבר עליי, זה לא רציני. זה כבר באמת פרימיטיבי של פעם, זה היסטוריה. לא אמרתי לו את זה, אבל ידעתי שאני לא אלמד בחיים גמרא. וכל פעם ניסיתי וקראו לי, וזה נראה לי כל כך, לא, מה זה קשור לחיי? וגם לא קרה, זה ארמית, ולא צריך לקרוא את זה, ולהבין את זה, ואיך פותחים את הספר הזה, מאיפה קוראים. רש"י גם לא קראתי, ברוך גדול, וזהו, ואז עברנו לרעננה, ושם פגשתי את חברנו, הכרתי את האחים, אבל את האח הגדול של משפחת לנגר לא הכרתי, הכרתי את אופיר לנגר, הצדיק, והוא שכנע אותי לבוא, וגשו אני כל כך מעריך אותו, כאיש מעניין, כריזמטי, טייס, אמרתי, יאללה, אני אשב איתו, לפחות יהיה לי כיף איתו.
אולי, אם לא בגמרא, יהיה לנו שיחות יפות. ודיבשבתי איתו, והוא לא לימד אותי גמרא, וקריא לי, ותרגם לי. הוא אומר, אתה קורא, אתה פותח, ולא לא מצליח, אני שובר את השיניים, וסובל, בהתחלה ימים קשים, אבל לא ויתר, ולאט לאט, מהלא נעים איתו, אמרתי, אני חייב, הוא פתח לי משהו, ופתאום אני כבר לבד לומד איתו, לא מישהו מלמד את מישהו, שנינו מפצחים את זה ביחד. ופתאום אתה מגלה את הסוד, ואני יודע גם מה הסוד, מה גיליתי. ואני אנסה להסביר את זה אולי בדקה. יש לי, סיימנו עכשיו מסכת תענית וגם מסכת מגילה, והזמנתי איזה בחבר... אשתי עשתה לי סיום מסכת מהמם. טוב, זה goes without saying. לא, saying, saying. saying, אשתי הכי לי סודה גדולה וכזה, והייתי לכם חברים מהעבר. ואחד החברים שהבאתי היה עדיין חבר שהוא היה מפיק של פשנל ויוסי בנה, זכרו לברכה. ואני נורא תמיד התקניתי זה שהוא נמצא בחזרות של הגשש החיוור, שיוסי בנאי מביים אותם. והוא היה רק עם יוסי בנאי בסורמלו, זכרו לברכה, והוא היה מנהל הצגה שלו. אמרתי, אני לא רוצה כלום. אני נורא הרצתי את האנשים האלה, זה, בעולם שלי זה היו כן, התנאים, להבדיל אלפי הבדלות, כן? ופתאום אמרתי, הוא איתם, והוא שומע את השיחות שלהם. הוא לא רוצה כלום, גם אני אומר, תשים אותי זוב על הקיר, רק להיות בחדר, לשמוע את פולי, איך יוסי מביים אותו, בנאי. ואיזה להיות יוסי מייסי בנאי, לשמוע איך הוא מדבר. הוא כבר דיבר גששית, זה משפיע עליך. אתה כבר חלק מהנשמה, אתה לוקח אליך, אתה כבר נכנס למוח שלהם, אתה נהיה כמוהם. וזה ברור, תגיד את זה למישהו, שמה, אתה רוצה עכשיו להיות עם... אני נאמר, חנוך לוין עכשיו קם לתחייה, בוא נאמר. תגיד לו לאנשי תיאטרון, חנוך לוין איתנו בחיים. אתה רוצה עכשיו להיות איתו 4 חודשים, רק איתו, לשמוע אותו בחדר, לשרת אותו, להיות איתו, לשמוע שיחות איתו עם עוד מחזאים, להיות עם מיכל גוער, להיות עם כאלה, אתה רוצה, מה זה, זה זכות, תשמש אותו, תהיה איתו, תשמע אותו, תזוז כמו, הוא אומר, בוא'נה, זה הבית ספר הכי טוב, אני ממש יחווה את זה. אז זה נורא ברור. וכנה לגבי יוסי בנה, שאנשים נורא רצו להיות לידו, כי הוא רק היום מדבר על שטויות, על מזג האוויר, זה היה מעניין, כי הייתה לו שפה מרגשת. ואנחנו היום יושבים, לומדים גמרא, אופיר ואני, ונמצאים אותו דבר בחדר, עזוב על הקיר, בין ויכוחים של תנאים והמוראים, שומעים מה הם חושבים, איך הם מתווכחים ביניהם. ואז אנשים, אתה לומד על המידות שלהם, על ההנהגות שלהם, הרי זה לא אנשים, זה ענקים, זה כמעט מלאכים, איך הם באים לתנסת, איך הם לומדים, מה, איך הם זזים, איך הם חושבים. עכשיו, ככל שאתה גומע את זה יותר, אתה גם, לא, נהיה כמוהם, אבל איזה מילימטר, איזה פרומיל של פרומיל, חודר אליך. זאת אומרת, על מה הם שמו לב, על איזה דקויות הם דיברו, וזה עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, וזה חותך הטיפות האלה את הלב. ובעצם אתה, כמו שהבנת את זה, למה אתה רוצה אותי עם אמנים, אני נורא הרצתי את יורם, עדיין, את יורם גאון, ואני אוהב אותו, אהבה גדולה, ממש נהנה לי אותו. ואני היום יכול להגיד שאני הולך איתו לפעמים, את מכירה את זה, אני יודע איך הוא יגיב על כל נושא. אני יכול להגיד, אם אגיד שזה נושא פוליטי, אני יודע מה יורם גאון יגיד, אני יכול לדבר כמו, לפעמים אני גם מחכה אותו, אני כל כך אוהב אותו שאני ממש, אם אני הרבה זמן איתו, אני יכול להיות כמו לכמה רגעים. ויורם גאון, אני יודע כמה אני אוהב אותו, אבל עם כל הכבוד, חנן בן דוסה, או הרב שמואל, והרב מאיר, ויוחנן בן חזקאי וכולי וכולי, הם ענקי ענקיים, להבדיל אלפי הבדלות, אתה נמצא איתם. זה מה שיעיר לך. ופתאום אתה יושב איתם, ואתה בעצם מתחכה על הגדולים האלה. אם אני התחברתי אליו ונהייתי כמוהו, או התחכה, בואו נתחבר לטופ שבטופ, נשמע אותם, וזה ישנה את חיינו. ועם הזמן זה מתחיל להיות מעניין, אתה חושב, אתה קצת חושב כמו. שאהב אותך, הצליח לנצח אותך. גם עוד לא לגמרי, אבל אני רואה התקדמות. יש התקדמות. גם אני רואה. יש התקדמות, ברושה. בוא נדבר קצת על זוגיות. אנחנו ביחד, אני תמיד לא נעים להגיד, קצת מתבלבלת, כמה שנים אנחנו ביחד? תראי, נכון. אז לא היינו דתיים. כן, בסדר, כן, מההתחלה. אז אנחנו חברים מ-2005, 2006 כזה. אבל אנחנו נשואים מ-2007. לא, מי ביחד? מה זה היה נשואים? זה לא נחשב שגרנו שנה וחצי ביחד, לא נחשב שהיינו ביחד? אני לא יודע, אולי אסור להגיד את זה פה, אנחנו... זו תקופה שאנחנו לא מדברים עליה, לא? למה לא? אני ממש לא מסתירה שום דבר. אז אם היינו ברגע שהכרנו כחברים וכן, אז אנחנו כבר בעצם 14 שנים, אולי קצת יותר אפילו, 14 וחצי. זה הרבה זמן. הרבה זמן, כן. תראה, אנחנו גם... בעל ואישה. כן. אנחנו גם עובדים ביחד. נכון, מופיעים ביחד. מופיעים ביחד. אתה הרבה את כל ההרצאות שלי והשיעורי תורה שלי, אתה סוגר לי. משתדל, משתדל. אתה גם מנהל את זה. משתדל. מה הכי סיוט לעבוד איתי? לא, את האמת, בלי קשר. כשאתה מדבר, כשאני עושה גם דברים לבד, אז אתה יודע, אתה נורא קל לי לעסק עם עצמי. אני עושה בזמן, אני אתלבש בזמן, אני יודע איך לעשות את זה. אני עם עצמי אסתדר, כאילו, אני יודע, ושאני צריך לחכות לך שאתה תרדי להופעה.
ויושבת באוטו, שאני כבר רואה שכבר, אני קבעתי איתם, אני אפתח להגיע עד 8, ברגע זה אני אדבר איתך ויש לנו הופעה עוד מעט, ואני כבר מסתכל על השעון, וצריך להגיע בזמן, ולא לאחר, וגם, אני גם לא כל כך, הדברים שמפריעים לי, לא דברים שמפריעים לך. ולכן השוני הזה, את יכולה לבוא להופעה, נצחק עם ההופעה, מי היה בקהל, איך זה עבר, המסר, הרוחני, תהי, לא מעניין, צחקו, נהנו, הביאו את הצ'ק, הלאה הביתה. ולכן יש פה דברים שאופן אני מסתכל עליך, ואני אומר, טוב, אני עושה את זה לא בשבילי, בשבילך, אבל נראה לי שבזבוז מכחי יומיים, אחרי שעה אני כבר שוחרר בכלל מה היה, אז מה אכפת לנו אם בקהל, השולחן עמד ככה, ולמה פה, זה כל כך לא משנה. עברה טוב, נהנו, שילמו, נהננו, הלאה. ואתמול היינו בהופעה דרך אגב, הנה, ולמה שולחן כך, ולא צריך לבוא לשם, כי הוא כאלה, אני לא רואה את זה מה שאת רואה, אבל בסדר, אני סופק את זה, כי צריך לכבד את הרצונות של כל האנשים שאיתי. איפה עבודת המידות שלך בזוגיות, בלכבד אותי? אני לא, איפה, כמו שאני אומרת דברים, ואת כאילו באה בטענות אליי לאמרגן, אני לא צועק, אומר, פתאום, אני שומע, סופג, וכימה, מופיעים תופעה, והכל עובר שלום, וזה גם מצליח מאוד, ואחרי זה את גם שוכחת, אני לא מתרגש מזה, אני לא עושה מזה עניין, ואני, איך אומרים, מכיל את זה. מה אתה חושב שהמכיל מאוד יפה? בסדר, מזל, בסדר, במקרים אחרים אתה תראיין אותי ואני אגיד עליך, סתם, סתם. מה לדעתך אתה חושב שהניסיון המרכזי שלך בחיים? מה הניסיון שאתה מרגיש שאיתו אתה מתמודד בגלגול הזה? אני חושב שזה ניסיון הפרנסה. אני חשבתי ניסיון שלא יאהב, שלא... גם, אבל זה בא ביחד, כי אם נאמר משהו עכשיו צריך לשלם לך משהו, והוא לא עשה איזה, והוא הבטיח, וצריך לבוא, שמה, בוא נדוני, קבענו כך וככה, אני מבקש אז תמיד הזה, האימות הזה באמת יכול להפריע לי, כי יש פה, אז אני צריך לה, כאילו, זה צריך להיות בחוכמה, שגם ימשיך לאהוב אותי, אבל גם ישלם. ויש איזה עניין שכל החיים, המצחיק הוא שאם הייתי בא מבית כמו שאת באת, באיזשהו חוסר, לא גדלתי פנימייה, לא הייתי באיזה מקום שהיה תמיד, לא היה איזה, בכל זאת, לא הייתי באיזה עוני אחד שלו. ברגע שעבדתי, תמיד הראו שם למעלה דאג לי, ואין לי מה לבוא בטענות, ברוך השם. הכל היה בסדר תמיד, תמיד הייתה השגחה ושפע. אז לכאורה, מאיפה... אני הייתי צריכה להיות דאגנית כן, על כסף בדיוק. ואני לא, ואתה... המצחיק הוא שאני יכול יותר לחשוב ולדאוג ולדאוג בזה, ואגיד כן. לך, למה אתה דואג? היה פעם שקרה משהו? יש לך איזה סיפור שאתה יכול להביא שאתה איזה בעיה? לא, אז בוא תגיד למה, ועד שכאילו דווקא היה, לא דואגת, הכל זורם ונפלא בעין הכלכלי. זה כנראה איזה תיקון שבו לסמוך על שהדברים מסתדרים. להרפות. אני טוב בלעבוד, בלהשפיע, בלהשתדל, בלשלוט. שליטה, בדיוק. וצריך ללמוד להרפות. ואתה מצליח? יותר בתקופה האחרונה, כשהייתי צעיר ממש לא, הייתי כולי, הייתי מאמין שאם לא אני, לא יהיה כלום. אני עושה את הכל. כוחי ועוצם ידי. היום אני מבין שזה כבר לא ככה, ואני עובד על זה. זה עדיין ב-DNA ובדם שלי, אבל אני חושב שאני משתפר. שואת השם כהרף עין, זה כהרף עין, זה להרפות את העיניים. אני אגיד, יאללה, קח אתה, תעשה את זה אתה. יותר טוב, יש התקדמות, אבל יש עוד צריך עוד הרבה, יש עוד הרבה דרך ללכת. יש עוד הרבה. בן כמה אתה מרגיש שאתה, באמת אבל? 30. נכון? כן. אני יודעת, זה בעיה, אתה מבין את זה. למה? כי אתה לא בן 30. אבל אני אמירה ב-30. לא, אתה לא. לא, יכול להיות, טוב, בסדר. את גם לא נראית ב-30. ברור שלא, כי אני לא, אני בת 44. יפה. אני נראית כגילי. איך נראה סדר היום שלך? היום אני קם ב-4, מהר מתלבש, לוקח את הדברים, לוקח את התיק של התפילין והתלית והספרים, שותה אולי מספיק איזה קפה בבוקר, אחרי שאתה כולה ברכות, בקעות השחר, והולך לסליחות, ואחרי זה לומד, ואחרי זה בתפילה בנץ, בשחריץ, זו התפילה המשובחת הראשונה, אחרי זה מביא את הדין לבית ספר, משם אני הולך ללמוד תורה עם אופיר, ואז, בוא נאמר, הכל נגמר, התחלתי אותו ב-4, ב-9 סיימתי את הכל, 9:15, עכשיו לעבודה, אם זה טלוויזיה, אם זה ערוץ 20, אם זה הידברות, אם זה איזושהי תוכנית חדשה, אם זה הופעות, אם זה לסגור דברים, אם זה פגישות, אם זה... וכולי. צדיק, תפי, בלי עין הרע, בלי עין הרע, בלי עין הרע. מה אתה עושה לפני שאתה נרדם בלילה? לפני שאתה נרדם בלילה? קורא קריאת שמע, לשעה למיטה. יפה. איזה מחשבה מלחיצה אותך? איזה מחשבה מלחיצה אותי? טוב, אז זה פעם אני חוזר למה שדיברנו אז, המחשבה ש... פרנוסה! כל הטוב הזה ייגמר, כבר אני אומר שתראה, רק שימשיך ככה, שלא ייגמר לעולם. אז איזה מחשבה מרגיעה אותך? תראי, שגרה מרגיעה אותי. כל מה שאת לא אוהבת. שגרה
מגיע אותי. זה שידוך רק של הקדוש ברוך הוא. שגרה הכי עושה לי טוב, שיש עבודה ועובדים והכל זורם והכל מתוכנן והולך. השגרה היא פעם, לא אגיד עוד מילה, אבל היא עושה לי טוב. לא, לא. יפה. מה החלום שלך אם היית מקבל כוחות על חלל? טוב, אז אם היה לי כבר את כל הכוחות, אז הייתי, עכשיו הייתי, אז באמת הייתי יוצא להשפעה של יותר לעזור לאחרים. אני יותר מדי מתעסק במשפחה שלי ובעצמי, ויש לי יכולות גם לעזור לאחרים, ואני לא עושה את זה מספיק. מסכימה. בלי ענווה, להגיד באמת, מה אתה הכי אוהב בעצמך? את האופטימיות שלי. מר מנשה, אני רוצה להודות לך שבאת אליי לתוכנית. פשוט יש לנו 6 ילדים בבית, אז בוא נסיים. בוא נלך, בוא נטוס מפה. בוא נתקדם עם היום. תודה רבה. תודה רבה לך שהזמנת אותי.